אנחנו מתקרבים לסוכות. מצווה בסוכות זה לקחת את ארבעת המינים, לולב, הדס, ערבה ואתרוג. ארבעת המינים האלה הם שונים. כל אחד יש לו את המעלה שלו. אתרוג יש לו ריח, יש לו טעם, ללולב יש לו רק טעם, להדס יש לו רק ריח, ולערבה אין את שניהם. אבל מה, אם אנחנו לא שמים את הערבה איתנו, או את ההדס, או את האתרוג, לא יצאנו ידי חובה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לאחד בין ארבעת המינים. עם ישראל דומים לארבעת המינים. הכוח של עם ישראל זה באחדות. כתוב בספרים הקדושים, כשלוקחים את ארבעת המינים ומנענעים אותם למעלה, למטה, צפון, דרום, אז אנחנו משנים כל המערכות שם בשמיים. ככה גם היצר הרע, מה עושה, נותן את כל כוחו כדי שיהיה פירוד. מי יודע מי יהיה זה בפטיש? זאת אומרת שהגאולה דרכו תתגלה. עצם זה שבן אדם יעשה את האחדות, לא יחכה לשני ויגיד, לא, אבל הוא עושה, הוא רב, הוא מתווכח. לא, אני, מה שיכולתי לעשות אחדות, אני עושה אולי בזכותי, עכשיו היא תהיה הגאולה.